דבריו המאלפים. היום ברוך השם אנחנו נמצאים פרשת קורח. איך רש"י כותב, פרשה זו נדרשת יפה. כלומר, זה רלוונטי בכל מקום ומקום. איפה שאתה נמצא, אתה יכול לדבר עליו. זה דבר באמת, יש לזה הרבה הרבה כוח. הנושא הזה של אחד הדברים הכי חזקים שיכולים להיות, זה הנושא הזה של שתיקה, ויתור, בריחה ממחלוקת. אין דבר יותר גדול מהדבר הזה. כמו שידוע על גדולים שמאוד השתדלו והשם נתן להם דברים יפים. שמעתי השבוע, ראיתי השבוע היום דבר נפלא. הוא אומר שכתוב בפרשה למטה יוסף, למטה מנשה, גדי בן סוסי. אומר, מה הכוונה? יש הכוח. אומר למטה זה אותיות למטה. מורידים לכל אחד הנשמה למטה. ואם אותה לארץ, למה? בשביל מה כל הדבר הזה למטה? מה העניין שלה למטה? למה מורידים את הנשמה, יוסף? הסיבה היא, רוצים שכל אחד יוסיף. באת לעולם הזה, הסיבה היא להוסיף, תוסיף. ומה אדם עושה? למטה יוסף, למטה מנשה. מנשה זה אותיות שכחה. אדם, מה הכוונה? כתוב, כי נשני, למה מנשה? למה הוא קרא לו מנשה? כי נשני, נשני זה לשון השכיחני. כי נשני השם, השכיח אותי. אומר אדם, יש לו מטרה שהוא יורד לעולם. ולא, הוא לא מנצל אותה. מה צריך למה שהוא לא ישכח? אומרים לו, גדי בן סוסי. גדי. כוונה אחד קוראים לו גדי, כל אחד השם שלו. בן סוסי, מה אתה, בחינם מכבודך אתה בהמה, בן סוס, מה אתה? אתה מתנהג כמו בהמה, הפוך. תדע, אתה בן אדם, בהמה, אחרי הזמן שלה שנקצב לחיים, היא הולכת מהעולם. אבל אתה נשאר. מספר באמת אחד מגדולי ישראל, שחוץ מכם, חוץ מכולם, הוא היה חולה בכליות. הוא היה צריך לחכות להשתלת כליה בחוץ לארץ, והוא חיכה שנה שלמה. אז אני רק חוזר ואומר שוב פעם, אנחנו נמצאים פרשת קורח, תשפ"ג, היום כ"ו בסיוון תשפ"ג, כ"ו, שם השוויה ברוך הוא, בפלא פלאים. אנחנו כבר אי אפשר להאמין, שלוש חודשים ועוד בחצי יום הכיפורים. תמיד אמרנו כמה עבר מיום הכיפורים. הגענו לקרוב ל-350, 250 יום, יותר, 270 יום. יש לנו כבר 3.5 חודשים, פחות, כן? 3.5 חודשים יש לנו. שאנחנו כבר כולנו, איפה נהיה? עוד 105 ימים. איפה אנחנו נהיה? כן, 260. איפה אנחנו נהיה? נהיה ביום הכיפורים. כל פעם אמרנו ככה, עברו כך וכך ימים ביום הכיפורים, כך וכך. הנה עוד כבר, יום ראשון זה ערב ראש חודש תמוז, שבת הזו שבת מברכים. זמני תשובה משבשים באים, עוד 3 חודשים זה ראש השנה, מישהו מתאר לעצמו. החל מיום ראשון בערב זה עוד 3 חודשים ראש השנה. תראו איזה שנה עברנו, אגיד לכם הרב עבדי. יש לו, הוא עבר את כולנו בזכויות. הוא במשך ה9 חודשים האלה, הוא כל הזמן הכניס אותנו לעולם אחר של ציפייה לגאולה, אשרה ואשר חלקו. אז יש לנו קודם כל כמה דברים. אנחנו מאז ששמענו מהרב עבדי ועוד את הנושא הזה שהולכים לסגור את כל קווי התוכן, ככה נגזרה הגזרה אצל מלכות הרשעה, מה שנקרא, השם מרחם בעוונותינו המרובים, וככה הם אומרים שזה דעת גדולי ישראל, יהי רצון, שזה דעת הגדולים ולא דעת העסקנים, וככה נגזרה הגזרה, אבל אדם צריך לדעת שאין ייאוש, אפילו חרב חדה, מונחת הצווארו של אדם, רואה את החרב, אל יתייאש מהרחמים, אפילו שרואים כזו גזרה על קווי התוכן, רואים כזו גזרה קשה, שרוצים לסגור, זה לא קווים, זה כל הקווים שיש.
אולי עשרות אלפים קווים של קדושה וטהרה, הכל הולכים לסגור. וכזו גזירה קשה, אבל אסור להתייאש. צריך להמשיך להתפלל. אני חושב שזה לדעתי, זה לא סתם יצא פרשת קורח. גם קורח ניסה לעשות הרבה נזקים. מצד שני, הם גם רוצים לסגור את כל קווי הנייס. אבל מצד אחד, נהיה נזק גדול. למה נהיה נזק גדול? נהיה נזק גדול לכל קווי הכשרות, דברים. השם יעזור. דבר שני, נקודה שנייה, השם הרחם, לא באתי לדבר על זה. זה נושא של קנאה. כל מה שקרה לי קורח זה קנאה. השם יציל אותי, אתכם, את כולנו. אדם לא מבין מה זה קנאה. קנאה, כל שנאה, תדעו, שקורה מחמת שפגעת במישהו, אפשר לסדר אותה. אבל אם הוא מקנה בך, אין לזה תקנה. למה? עשית לו משהו, בקש סליחה, גם אם הוא דומיין, בקש סליחה לדמיונות שלו, והכל יסתדר. אבל אם הוא מקנה, זה דבר הכי נורא בעולם. אומרים, השיטה בדבר כזה, שמעתי איתה פעם שיטה פסיכולוגית, מה עושים דבר כזה? אם יש מישהו שמקנה בך שאתה מצליח יותר, תבוא, תתייעץ איתו הדברים שלא הולך לך. שהוא יראה שאתה סוג ב' ממולו. ואנשים שמקנים, היה לי את זה לפני קרוב למעלה מ-30 שנה בקולג שלמדתי, אחרי החתונה, איזה 7-8 שנים, והיה שם אחד שזה היה המידה שלו, בכל מקום שהוא היה. ולא היה אדם שכיבד אותו עם שטיח אדום. כל הכבוד שבעולם. ואדם הזה עד היום, 30 שנה לא מדבר, לא איתי ולא עם הרבה אברכים, עם הרב, עם הראש קולג שלנו לא מדבר. נגמר. למה יש לו את הנושא של ה... זה נקרא קינת אין-וי. זה בר מינה, זה חולה נפש. מי שיש לו את זה, הוא לא רואה לא עולם הזה, לא עולם הבא, כלום, כלום, הוא לא רואה בן אדם. מוכן לעבור על כל העבירות שבעולם. אני ראיתי את הדברים האלה. וזה מה שחס וחלילה, אני לא בא לדבר על קורח, אבל מה שהיה פה. למה הוא ולא אני? אבל אדם יודע מה שהרב אמר היום, קודמי, שאם, כמו שהוא אמר, תכנס בראש קטן, תצא בראש קטן בית הכנסת, מה שאתה יכול לעזור, תעזור. גם ביזו אותך, תקבל באהבה. לעזור מה שאתה יכול, ודאי. אבל אל תתערב. מה שאתה יכול לעזור, תעזור. והפוך. אתה תתערב, יהיה לך עין טובה. למה מה שנגזר על הבן אדם זה יבוא לו. כל הקינה שיהיה לך בעולם, כל הקינה שיהיה לך, אתה לא תקבל כלום. הפוך, רק תפסיד. מקנאה, רק מפסידים. הפוך, הארון ששמח אצל משה רבנו, הוא זכה ששתי לוחות שהמחילה, שההורים ותומים על הלב שלו. והקדוש ברוך הוא שמח בו, הקדוש ברוך הוא אוהב את מי שיש לו עין טובה. וטוב עין הוא יבורך. מי שיש לו עין טובה, יש לו לב טוב, אישה שיש לה לב טוב, שמחה בהצלחת חברתה. יש לה עין טובה, הקדוש ברוך הוא מביא לה כהנה וכהנה ושמח איתה, ויביא לה כל מה שתבקש. ולהפך, אם היא תקטרג, למה לה? זה כמו ילד שלך קטן, למה אתה נותן לו? תגיד, במקום שתגיד למה אתה נותן לו, תגיד לו, אבא גם אני צריך. למה אתה נותן לו? עבר אחרת, שנה את הסגנון. אנשים לא מבינים כמה מפסידים מקנאה. אבל לא באתי לדבר על זה. כבר ראינו מה קרה לירח. איך הגמרא אומרת, אותו גמל שרצה קרניים, הורידו לו גם את האוזניים. אדם מפסיד את הכל. בהפוך, מישהו לא מקנה, הקדוש ברוך הוא איתו. ראינו מה שנייה שקינו ליוסף, עם 10 הרוגי מלכות, מקנאה. וקנאו בו אחיו. והוא מניע, 10 הרוגי מלוכה. הלכו, מכרו אותו, כמעט הרגו אותו. הכל ממה, כמובן לא מדברים על גדולים. כל אישה ששומעת אותי, כל מי ששומע אותי, תורידי מליבך, תוריד מליבך, כל קנאה לשני, הפוך. אתה רואה שחבר שלך מצליח, הולך לו, מחתן ילדים, יש לו ילדים, יש לו רכב, יש לו בית, ברך אותו, שיהיה לו עוד. הקדוש ברוך הוא רואה שאתה מברך אותו, תדע לך, הוא ישפיע בך שפע, יפתח לך שערים שאתה לא מבין. הוא יפתח לך דברים שאת לא מעכלת. דיברנו על קווי התוכן, רבותיי, כל מי ששומע, שומעת, להתאמץ בתפילה על הדבר הזה, להילחם, ממש להתאמץ בתפילה, להאמין שהקדוש ברוך הוא גדול. ועכשיו, לענייננו, ענייני הוויתור וענייני מחלוקת. קודם כל, שבוע שיתף אותי אחד התלמידים, הרב עבדי, בסיפור פלא פלאים, מה זה דקה? דקה של קו הצניעות, דקה.
דקה של תורה. תראו לכם כמה יש לרב עבדי זכויות, כמה יש לרב פיש, הקווים, כל הלשון, מוסאיוב, כמה זכויות יש להם. הזיכוי הרבים, כל דקה. הנה עכשיו, אני, משום מה, הרב ברוך השם, הרב לפניי, הפסיק לפניי, ברוך השם, ועלה מישהו זיכה את הרבים. אתם מבין, מה זה דקה של זיכוי הרבים? אין לכם מושג מה זה דקה של זיכוי הרבים. וזה אני רוצה לומר לכם, שתבינו מה זה דקה מצילה חיים. ידוע, בעולם הרפואה יש מושג, דקה מצילה חיים. ויש את זה רבותיי מבחינה רוחנית. הייתה בחורה אחת שהיא מבחינה רוחנית קצת נפלה. אבל היא, אותה בחורה, יישר כוח, כן. אותה בחורה, כן. אותה בחורה שחוץ ממכם, שהיא נפלה מבחינה רוחנית, התחילה להתעלות, להתעלות, והייתה גרה כנראה באלעד, והציעו לה איזה בחור טוב. ונפגשו באיזה בית, כמובן לפי הלכה, אין בעיה של ייחוד, הכל. היה דלת פתוחה, והיה שם איזה מישהו שומר, כך שלא יהיה בחדר, חדר הקדמי, לא חדר פנימי. סידרו את הכל מבחינה הלכתית. גמרו את הפגישה, ירדה למטה, בחור חיכה, ירדה קודם. היא באה לצאת, הרב עבדי, היא נזכרת דבר אחד, יש לה קבלה ביום, שהיא רק דקה שומעת קו צניעות. זהו, זה מה שהיא יכולה. דקה קו הצניעות. באותו יום היא לא עשתה את זה. אז אמרה, עכשיו שאני יוצאת פה מלעד, אני בדרך אשמע דקה. חיזוק בצניעות. ואמרה, תגידי לי, את לא מתביישת. רק את הדקה הזו שאני נותנת להשם, את עוד בדרך, איפה הראש שלך? תעמדי פה בלובי של הבניין שנפגשת. דקה. ותאזיני דקה בכובד ראש לקו הצניעות. וכך היא עשתה, היא חזרה לבניין, חיגה לקו הצניעות, עמדה בלובי, שמעה דקה חיזוק, ונתקע את הטלפון. היא יוצאת לבחוץ, מה היא רואה? המחבל הזה שרצח באלעד, הוא עבר אותה בדקה. סיפור, אתם יודעים מה היה הסיפור? יש לי בישיבה בחור, שזאת המשפחה שלו. דקה! רב עבדי, דקה שתורה! כמה דקות אתה נותן כל בוקר אשריך של שמירת הלשון? אם זה דקה? דקה של מעשה טוב, דקה של שתיקה. יש אחד, הוא חייב לענות. הוא חייב לענות לאשתו. היא חייבת, היא לא יכולה לשתוק. גם אם דקה את שותקת. יש אחד, הוא בא לאווירה בעיניים. גם העיניים נורא. דקה תסגור את העיניים. דקה. מה דקה? אבל פוגם. דקה. דקה תסגור את האייפון. דקה. מה זה דקה? מה יעזור לי דקה? מה זה דקה? כלום. רבותיי, זה סיפור אמיתי שהיה באלעד. דקה של קו הצניעות. הצילה אותה מהמחבל. אם הייתה אומר, טוב, אני אשמע דקה, אבל בדרך. אם הייתה הולכת בדרך עם המחבל. והוא היה רץ עם סכין לרצוח מישהו. דבר ראשון היה פוגע בה. היא ניצלה? בזכות מה? בזכות דקה אחת. דקה של שתיקה. דקה של ויתור. דקה, אדם עכשיו נמצא בתוך בית הכנסת, כמו שומר, במקום ציבורי, מקום עבודה בבית, וכל הבית עולה בלעבוד מבחינה של מחלוקת. תצא החוצה. לך תעשה סיבוב ברחוב, שעה, תירגע. עדיף לברוח מאשר להתחיל לריב. אנחנו לא מבינים מה זה. עכשיו אני רוצה לדבר עוד דבר. אני יודע, מבחינה רוחנית, אני עשיתי הרבה, כן, על קווי התוכן. עשינו תפילות, היה גם צום השבוע אצלנו, אז גם עשו תענית, והאמת שכיוונתי את התענית, יישר כוח שעשו השבוע, על מה זה היה, אני עשינו את זה אפילו שזה לא שייך, זה לא ערב ראש חודש. האמת שהכוונה שלי הייתה בשביל קווי התוכן. לקחנו מניין, עשו תענית, היה עוד סיבות כמובן, אבל זה היה הסיבה, קווי התוכן. אין מניין של תהילים, אולי עשרות ספרי תהילים שלא עשינו, וכיווננו מאוד, ממש מעומק הלב על קווי התוכן. בשעות, לא שעות, גם מבחינה רוחנית התפללתי הרבה. אבל כל אחד חייב להתפלל, כל מי ששומעת אותי, לבכות. לדעתי זה, יש בזה הרבה רוע, יש בזה גם טוב, שילך כל הקווי נייס, אבל יש בזה נזק, שאי אפשר להבין כמה תורה הולך להיסגר. אבל הדבר היותר גרוע, זה מה שרב עבדי היום דיבר, זה האייפונים והמיילים, שהרבה אנשים שהיו רגילים אחד לדבר עם השני בקווי תוכן, אז הם עכשיו לא יהיה להם, יכניסו אינטרנט, מייל, ואפשר להעביר תמונות ודברים, תדעו לכם, זה שואה רוחנית. אתם יודעים כמה בחורים, בחורות, נפלו בקורונה בגלל שנכנסו למדיה? אתם יודעים כמה בחורים, אין אותם היום, נסגרו רשימות של שיעורים. היה רישום פחות
והפוך, היה ירידה ברישום של הישיבות, בגלל שהיה את הקורונה, בגלל שהיה קווים הפילו אנשים. ועל זה אני רוצה לדבר, קצת לדבר על זה, אף על פי שלא זה לא נושא שלי, אבל דבר ראשון, זה גם סיפור שהיה עם אותה בחורה, שהיא דקה של קו הצניעות, דקה של קדושה, היא ניצלה. אז יש פה עוד דבר, שזה גם בדיוק עם אותו משפחה יש הכל, חילה. עם אותו משפחה, בוא נגיד לכם אותו סיפור. יש זוג בלוד שהם פרוצים באייפון. פרוצים, יש להם פתוח הכל. מה שקרה שם האחים יקרים, שהבן שלהם בכיתה ד' הוא נפל על הראש לשונאי ישראל, זה סיפור השנה. סיפור ממש טרי. שנה. הוא נפל על הראש לגויים שתי קומות. ילד קטן בכיתה ד' זה ילד בגיל 9 בערך. רבותיי, חוץ ממכם, הילד גמור בבית חולים, מרוסק ראש, גולגולת ראש, לא מתעורר, לא מגיב, לא כלום. סיפור אמיתי שקרה אצלנו בישיבה של קרוב משפחה של אחד הבחורים שאצלי בישיבה. והאבא והאמא רואים שאין תקנה, הילד לא מתעורר, ובאמנות המרובים גם תפילות לא מתקבלות. אנשים לא מבינים שתפילה זה חשוב, אבל צריך מעשה, צריך מעשים טובים. זה לא רק להתפלל ולעשות צום, יותר מזה זה לחזור בתשובה. והם פרוצים במכשירים. ההורים קיבלו הרב הבדי ששתיהם מורידים את המכשירים האלה. זה קורבן, אני מבין את הקורבן, אני אין לי, אבל אני מבין מה הם עוברים, אני מבין את זה. זה כל החיים. החיים היום של האנשים זה אייפון, זה המכשיר הזה, זה חיים. בר מינן, זה חיים ש... זה חיים שלאחר המוות, אני קורא לזה. לחיי המוות, אני קורא לזה בר מינן. שם מרחם, אין בית, אין אישה, אין ילדים. כל מי שיודע, מתקשרים אל האנשים, הרב, הוא מגיע אחרי עבודה, וילדים חולים בבית, הוא לא מטפל, הוא רק עם המכשיר. הרב, תן לי אישור, אני רוצה להתגרש ממנו. בתים נפרדים, יש אצלנו במקור ברוך, הזוג שאני גר שם למעלה מ-30 שנה, 35 שנים, הזוג הכי צדיק שהיה במקור ברוך, התגרש ונהייתה חילונית, האישה הכי צנועה שהייתה. כשהייתי הולך אליו לבית, מעולם לא פתח את הדלת. גם אני צריך משהו, אין כזה, גם צריך להעביר צדקה, היא לא תפתח. מקסימום שים מאחורי הדלת ותלך. אין, אתה לא תראה פני אישה. ואישה צנועה מתחילית הצנועה. האישה הזאת התקלקלה, הצנועה ביותר הזאת, התקלקלה מהמכשיר היום מהבושה שלה, לפני חודשיים עזבה את מקור ברוך. הלכה לעיר אחרת שהיא יכולה להיות שם חילונית יותר. האישה הכי צדקת במקור ברוך. ממה היא נפלה? ממוגן, התחילו ממוגן מתוגן. אנשים לא מבינים, חושבים שאנחנו מדברים נגד מדיה. אין, תדעו לכם, אין אפוטרופוס לעריות. זה לא משנה איזה גודל זקן יש לך. יש לי פה, יש לי נהג, אחד הנהגים בהרצליה, היה לו אז פתוח. אמרת, למה יש לך את זה? אומר הרב, אני חילוני, חזרתי בתשובה והייתי בכל המדיה, אין לי מה לראות תמונות. שם מרחם. אחרי כמה שנים, הוא אמר לי, הרב, אתה צודק. אחרי כמה שנים נפלתי במראות נוראות, ואז היינו בדרך שמה, אמרתי לו, עכשיו אני משביע אותך שבועה, עכשיו, תן לי את העניין, עכשיו אני משביע שבועה, שאתה מחר הולך מחליף מכשיר זהו. ואותה כל הכבוד לו. הוא הלך בחליף מכשיר. זה בן אדם שאומר, אנחנו לא נמצאים שם, אנחנו באנו מהמקומות האלה. אין באת, לא באת, אין אפוטרופוס. אם לא היום, מחר, רבותיי, אדם יום אחד ייפול מזה. אין אפוטרופוס, זה לא משנה מי אתה. גם יוסף הצדיק, אם לא היה מתגלה לו דמות אביו, מי יודע אם הוא לא היה נופל. רבי מאיר בעל הנס, הגיע אליו דבר עבירה משמיים, השטן התחפש. אמר לו, אם לא מה שמכריזים רבי מאיר, זהרו ברבי מאיר ותורתו, הייתי מכשיל אותך, כך אומר השטן, רק להראות לך שאין אפוטרופוס תעריות. גם אתה רבי מאיר, אני אפיל אותך. מה זה? אנשים לא מבינים מה זה. זה עריות, זה יותר גרוע, זה 4 מיליארד אתרי תועבה. וגם אם אדם לא רואה את זה, עצם זה שיש לך בכיס, מכשיר, שהשם שונא את זה, שזה 4 מיליארד אתרי תועבה, איך השם נשמע את התפילה שלך? איך? יש לנו פה חבר טוב, היה בנווה דקלים, מהציבור דתי-לאומי, חבר מאוד טוב שלה, לבעל פה לשיעורים. אז שהיינו מדברים, זה היה עובר עד נווה דקלים, כל הגוש. היום הוא לומד בישיבת הקוטש שם, באיזה מקום. הוא גר שם בפינוי היישובים, הוא גר באחד היישובים. שבוע שעבר הוא מתקשר אליי, הרב, תדבר על המכשיר. הוא אומר, מה קרה? הוא אומר, אצלנו כל היישובים קרסו רוחנית, נהיו חילונים בלי סוף. בנים, בנות, פרוצים, פרוצות, הרב, כולם נפלו, חילולי שבת, ביישובים בלי סוף, על ימין ועל שמאל. הכי חזקים נפלו, הלכו לאיבוד. הרב, תצעק על זה. אמרתי לו, אני מוכן לבוא לכל יישוב שתגיד לי לדבר על זה. מוכן לבוא לעזור.
שהרבנים שלכם מדברו, אומר הרב, הרבנים במדיה, מה אתה מדבר? הרבנים שלהם מתפללים, הסידור שלהם זה אייפון. לא מדבר, רבותיי, אנשים לא מבינים, אני דיברתי עם רבנים, ציבור דתי לאומי, אמרו לי על נפילה, אמרתם, תחזקו את הנושא של המכשירים, והם מודים לי, ויש המון, המון רבנים אצלהם שהם מאוד מעודדים את הדבר הזה, שהם דיברו על זה, על הדבר הזה, האנשים לא מבינים מה זה האייפון, אבי אבות הטומאה, עוקר את הבן אדם מהעולם הזה והעולם הבא, שאנשים לא מבינים, למה אני אומר את זה? והם, הבן שלהם תרסק בראש, אין, מורדם, מונשם, אין, לא תגובות. מלכו שתיהם בדמעות, אמרו בורא עולם, תראה איזה קורבן אנחנו מביאים לך. יותר מקורבן בית המקדש, שברו את המכשיר. קרבו, שברו יותר מקורבן, זה לא קורבן. זה בית המקדש של קורבנות. זה, של השם זה שווה יותר מכל הקורבנות. שאדם מקריב זובח, את היצר הרע שלו הוא זובח. לא לזבוח פרה, את הלב שלו שישרוף, נראה. זה יותר גרוע, יותר טוב מקורבן. קורבן, מה זה קורבן? קורבן עולה לך כסף, פה זה אדם נותן את המהות שלו, את הפנימיות שלו הוא נותן. הוא שבר את זה, רבותיי, הילד התעורר, תשמעו, חזר בריא ושלם. אומר לי הרב, זה אצלנו במשפחה, ילד בריא ושלם, הכל, ממה, הורים, כל היום. נעלים של איזה, לא יודע, מפעל משהו, לא שייך בלי אייפון, לא שייך. הם חייבים את זה, הם שברו את זה. והם נתנו קורבן, והשם נתן קורבן. יש מושב אחד, לא אגיד אותו במרכז, הייתי שם כמה פעמים, בכל אופן יש שם אנשים, תלמידים, תלמיד שלמד ועוד, מכירים אותי הרבה שם. התקשרים אליי, בערך אדם בגיל 40, קראו לאשתו, בואי תיפרדי ממנו. משהו קרס אצלו, קריסת כל המערכות. אנשים נראים דתיים, דתיים. היא לקחה את הטאבלט של כל אבי אבות הטומאה. אישה, שזה פחות חמור. והיא אמרה לבורא עולם, זה תמורת זה, זה חליפתו, זה תמורתו, זה כפרתו, בורא עולם, איפה נפלנו? זהו, נגמר. תן לי את בעלי. אני נותן לך את המכשיר? אנשים אולי לא מבינים מה אני מדבר. רבותיי, זה השטן בכבודו ובעצמו. אני לא אומר לכם. איך אמר הרב אוזנר? כל העבירות זה השליחים של השטן. אבל האייפון, זה היצר הרע, בכבודו ובעצמו בכיס שלך. זה השטן שבתוך הכיס של הבן אדם, שאם לא מבינים מה אני מדבר, זה טומאה שירדה, זה הניסיון האחרון לפני מלך המשיח. זה 50 שערי טומאה, שאם לא מבינים. למה הרב קניבסקי אומר לנו חלק לעולם הבא, מה אתם חושבים שזה צחוק? הוא יבוא עם זקן 1,000 קילומטר, עם תלמידים מאחריו, וזה היה אסור לו, יזרקו אותו ישר לגיהנה גיהנה. אתם חושבים שם מפחד מאדמור? מדיין? שם מפחד מאף אחד. רב עיר? מיס שהוא אסור לו והוא הולך עם זה, הוא יהיה חרדי, לא משנה מה, ויהיה לו את זה, הוא ידע, אין לו חלק לעולם הבא. אם הוא לא שאל רב, הוא לא בא לרב, אמר לו, רב, אני צריך, תגיד, אין, יש לי עבודה. אני עובד, אני שוטר, מה אתה רוצה? אני עובד במשטרה, עובד בביטחון, רופא גדול, מנהל מחלקות. תגיד לרב, יש תנאים, מה מותר, מה אסור, מותר לך בתוך המחלקות, מחוץ, תשאיר את זה בבית חולים, תלך. תעשה לך כל מיני זה, מה, מי יתר לך? אני דיברתי פה, התקשרו להם מ-8200. אמר לי אחד המפקדים של 8200, שלא יספרו לך סיפורים, אני פה מפקד ב-8200, אנחנו עובדים עם כל המדיה שיש בעולם. כל המדיה. הכי מתוחכמת בעולם, אני יושב פה ורואה מה קורה בסוריה. אבל כשאני יוצא מהמקום, יש לי טלפון טיפש, שווי 200 שקלים. והרב גם אתה תבוא תדרוש אצלנו. הם באו, המפקד הזה עם החיילים באו לשיעור אצלי בהרצליה. אמרנו, באים אצלך. לא פעם, לא פעמיים לשלוש, הם באים באו לשיעורים. באו משם הרבה חיילים. אומר, למה? תדע לך, אם כל מה שאנחנו צריכים, אם אני יכול להתגבר, אז מה זה הסיפורי סבתא שאנשים אומרים? אז בעבודה יש לי את זה, אחרי עבודה אין לי. רב, יש לי פשוט, פשוט יש לי. הוא מוציא לכולם. אומר, כן, אני המפקד שם. אני מפקדים של 8200. ואני הולך עם פשוט. ואני לא חרדי, אני אדם שעובד כל היום. אני לא לומד תורה. בלילה אני לומד תורה. זהו. אבל מה, אני כל היום בתוך הבבור, בפנים, ואני צריך לנהל את הכל, כל המודיעין, הכל אני צריך לנהל. אבל אני יוצא עם טלפון, אתה פשוט טיפש. אז מה יגיד אחרים? סיפרתי את זה בשיעור, קם אל האיש שבק בתוך השיעור. אומר, אני נמצא ביחידה בהרבה יותר מסווגת. ותראה מה יש לי. וכל כולם צוחקים. אבל הנה יש. אתה רואה הרב? את
תגיד להם, גם לא 8200, יחידות עילית יותר גדולים מ-8200, יש להם רק מכשירים כשרים. היה לנו חבר שהבת שלו הייתה במחלקת ילדים בהדסה. יש שם אחד כופר באשם, מנהל מחלקת ילדים היה בזמנו, יש לו מכשיר טיפש. הוא אמר לו, תגיד לי, למה יש לך מכשיר כזה? אמר, מה? אומר, זה יכול לקחת הבן אדם? חילוני גמור, אומר לו. יכול לעשות אותו, אין, לגמור לו את החיים, אין בית. אומר, אני לא קשור לדעת, אני נגד זה, אני נלחם בזה. גם אני לא מאמין בכלום, אבל אין אצלי מכשיר. ואמר, מנהל מחלקת ילדים של הדסה. היום הוא כבר התבגר יצא, אז אם מנהל מחלקת ילדים יכול להתנייד עם דבר כזה, אתה לא יכול. ראש עיריית אלעד, הוא לא הולך עם זה. יש לו משרד, הוא לא הולך עם זה. ראש עיריית אלעד, הוא כל רגע צריך לראות מה קורה. עיר שלמה, עשרות אלפי תושבים, הוא לא הולך עם זה. מה תגיד אתה? מנהלי מפעלים גדולים. יש פה אחד נכנס, יש לו אחד מרשתות השיווק הכי גדולות שיש. נכנס לפה לשיעור. זה היום העצמאות, ונתתי פה דרשה, הוא יצא לבחוץ, אחרי זה פגש אותי, אומר הרב, יש לי בערך 80 פועלים באיזה, כולם עם מסעיות רק שיווק. יצאתי מפה, התקשרתי להחליף לכולם, רק למה שצריך לעבודה. היה פתוח. כולם, אתם יודעים מה זה? 80 מכשירים. להחליף 80 מכשירים. הוא אומר, אותו רגע יצאתי, שמעתי אותך, אותו רגע יצאתי ממוסף, אותו רגע שיניתי. מה האדם בא, אומר, עלה לי 5,000. אחד איזה מחבל, עלה לו 5,000, רוצה לרצוח אותו, אבל כן, יערוג אותי. אומר, למה? שילמתי עליו 5,000, זה רוצח המכשיר הזה, מה זה שילמת? זה רעל, מה זה שילמת על זה? אם אדם היה מבין מה זה, האדם נפגע עם לו הילדים. נהיה גירושים בתוך הבית, נפגע הבריאות מהמכשירים האלה. אנשים הם מבינים כמה הדברים האלה נוראים. אני סיפרתי לכם, הייתי לפני שנה וחצי, הייתי במקובלים, זה יום שישי, טלפון. אחד חרדי מתקשר אליי, מאיפה אתה? מארצות הברית. כן, מה קרה? אומר לי, הרב, מחילה, מחלה במעיים. שאלתי אותו, יהודי יקר, יש לך אייפון? אומר לי, כן. אמרת, אתה נופל בסרטים? אמר לי, כן, אני רואה דברים. אמרתי לו, אני מבטיח לך שלא יהיה לך מחלה. לך תזרוק את המכשיר. תבוא אצלי, אני לוקח לך 10 אנשים שעשו תענית לך מחלה, 10 לכל הפגם היסוד שלך. לא לוקח רווח. תביא לי רק כמה שעולה לי שאדם מתענש. לא מכירים אותי. אנשים באים, אני יצומו בשבילך, לא מכירים אותך, זה לא אח שלך. 20 איש שיצומו בשבילך. חצי שעה דיברתי אותו. זה היה בארצות הברית. הוא נכנס לבית. הם יודעים מה הוא אמר לאשתו? הרב הזה רוצה כסף. כך הוא אמר. כל הכבוד. לא מקפיד כי הוא זה. מה לא מקפיד עליו? אחרי שנה וחצי, קיבלתי טלפון, אמרו לי, אם אני יכול לבוא לשבעה שלו. לשבעה שלו. הוא נפטר. אשתו ששמע, אמרה, רק הרב יבוא. מצאו להביא אותי עד המקום שלו. הוא אמר, אנחנו נביא את הרב עד אלינו. למה? ומישהו מתקשר, אומר, תשמע, זה אברך צעיר, מישהו צעיר. נפטר אצלם, שיר תינוקות קטנים, ילדים קטנים, ממש כאב לי. אומר לי, אבל הוא דיבר איתך לפני שנה וחצי, אתה לא זוכר דבר כזה. אומר, בדיוק פתאום עלה לי בראש, אחרי יום שישי הוא מתקשר. ואמר, טוב, בוא תעשה תיקון, תזרוק את המכשיר. אומר, אבל אתה לא יודע, אשתו מספרת שהוא נכנס לבית, בתוך השבעה. היא מספרת שהוא נכנס לבית, הוא אמר לה, תדעי לך שהרב הזה רוצה כסף. בשביל זה הוא מדבר ככה. מדי שאני מחלתי לה, אבל אם הוא היה שומע, אין לי ספק שהוא היה מתרפא מהמחלה, אבל כבר נפטר, זהו. היום עברו כבר כמה חודשים, שיר הגדול נראה לי בגיל 12. ומה זה המכשיר? אנשים לא מבינים, חושבים שזה צחוק. הנה, יש עכשיו ילד שבבני ברק, ואבא שלו הוא איש של מדה, פרמדיק של מדה. הוא בקיא ברפואה חזק, ממש משהו גדול מאוד, פרמדיק גדול. הוא יושב בשולחן שבת, עד שהוא בגיל שנה וחצי על ידו, הוא רואה פתאום ילד לא נושם. האבא מספר לי 40 דקות החייאה. הוא הראשון, הוא רואה את הבן שלו ממולו, מפסיק לנשום. והילד לא מגיב. אשתו כמובן הזמינו מיד אמבולנס, הזמינו זה. גם הם עושים. אחרי זה הוא רק מתחיל להראות אותות חיים. כמעט שעה החייאה. הילד שוכב בבית חולים, הוא אומר לי גם גלי מוח אין. עכשיו הוא אדם נראה כמונו. גיסו, זה עשיר גדול, מתקשר אליי, אומר, פעם היה אסון, אמרת לי, לא שומרים טהרה, לא שומרים שבת, אז הילד מת. עכשיו מה תגיד לי? עכשיו מה זה תירוץ את הרץ? אני תורם שלך. לך תושיע אותו, אמרת שיתקשר אליי. אומר, הוא צדיק, מבני ברק.
שאלתי אותו שאלה ראשונה, יש לך אייפון? אומר לי כן, אומר אני מנהל תוכנות. אמרתי לו, הכל טוב ויפה, אתה נופל בסרטים? אומר לי, עכשיו נפלתי בסרט נורא והיום. זה היה באזור פסח. אמרת, אתה מוכן לעשות תשובה? מוכן להוריד את הדברים האלה? מה שאתה צריך, אתה צריך, מה שלא? ואני מוכן לעשות תשובה. אמרת לו, הדבר ראשון יום חמישי, 10 מטענים. אין כמעט גלי מוח. גומרים את הטענית, רבותה מתחיל לחזור לילד כל גלי המוח. אמרת לו, עכשיו עושים תיקון לך לפגמים. 10 אנשים עשו בשבילו תיקון. הילד היום בשלבי שיקום, שעה כמעט החייאה, תינוק. היום כבר פותח את העיניים, יש לו עוד הרבה שלבים שהוא יתפתח, צריך עוד רחמי שמיים. אמרת ישר, זה המכשיר. אנשים לא מבינים. מביא שואה על האדם, אדם היה מבין. כמה דברים, כמה... זה לא סיפורים שקראתי בקובי לוי, ברב קובי לוי, זה סיפורים שהיו איתי. בלי סוף, אנשים שנפלו במכשירים. איבדו את הכל. אני אף פעם, תראו, אני משתדל אף פעם לא לחלק עולם הבא. אבל הרב קניבסקי אמר, אין לו חלק. לא, אני יכול להגיד דבר כזה על יהודי, אין לו חלק לעולם הבא. למה הוא התבטא ככה? זה גמרא, זה לא הרב קניבסקי. הגמרא כותבת, אתה הולך אחרי אישה בנער, אין לו חלק לעולם הבא. לא כתוב שהיא פרוצה. יחסית צנוע, זה קצת גילתה את הרגליים, לא קרה כלום. ואתה לא, גם לא מערער. אפילו אחרי אין לו חלק לעולם הבא. אז זה פה, מה מדובר על המכשיר הזה? אבי אבות הטומאה, מה? היה, סיפרו לי בקולן, תורם גדול מארצות הברית. באים אליו, נותן טונות של כסף. נעלם, איפה הוא? בסוף מבררים, הוא הגיע לתל אביב. אחד הגיע אליו התל אביב, רואה אחד מגולח ראש, חילוני, גמור. אומר לו, מה קרה? היה חסיד. אומר לו, מהמדיה. נפלתי, הלכתי לאיבוד. נהיה חילוני גמור. ראש כולל, מחבר ספרים, מזכה ערבים, כותב תשובות, אחד הכוללים הכי טובים, נעלם. איפה הוא? חילוני גמור. למה? אתם יודעים למה? אמרו לו, בוא תפיץ תורה דרך המדיה. שים לך מכשירים, אייפונים, תפיץ תורה בפייסבוק, תפיץ, בטח, תן לתלמידים שלך. שהם, יש, לא מבין איך רבנים, תן לתלמיד שלו שכניס אותו לפייסבוק. התלמיד שלך אין לו עיניים? מה, הוא ירש גיינם? בשביל שאתה רוצה זכות הרבים? אני לא מבין את זה. הוא נותן לילדים, תלמידים שלו, תכניס אותי לפייסבוק. ואיך הוא מכניס? מה, הוא לא צורף את העיניים שלו? אם תיקח מלך חברה של גויים, לא יודע מישהו, כבר מתומה, מכניס, נו. אבל אתה הולך להכניס? מה קרה? הוא אומר, מי הרס אותי? האברכים הרסו אותי. שביא לי את המכשיר. יש פה איזה אחד באזור תלפיות, לא יודע איך לקרוא לזה תלפיות, כל האזורים האלה. נמצא בכמה מקומות באזור היותר דרומי של ירושלים ומערבי, לכיוון הר נוף. יש איזה רב אחד, יושב בבית מדרש, לומד, יש ממולו אייפון. מה קרה? כל רגע הוא מקבל, פדיוני נפש, הוא עושה פדיוני נפש. הוא אומר, אני תלמיד של אחד מגדולי המקובלים בעולם, לא את השם שלו. הוא עושה פדיוני נפש, אז יש לו אייפון עם פייסבוק, עם הכל פתוח, כאילו מוסר להם שיעורים. אנשים מתקשרים באמצע, ואחד לא מה, תלמיד, חבר שלי לומד שם. כל רגע שיחות באייפון, מדבר עם אנשים, לא, אחד, לא רוצה את זה פה. אל תכניס לנו את זה פה. רבותיי, מאייפון אחד נולדו שתי אייפונים אם הוא לא בסטנדר. משתי אייפונים נולדו שמה 3 אייפונים. נראה לי היום מחזיק ב4 אייפונים לקבל פדיוני נפש. אומר, אתה יודע כמה כסף אני עושה? אתה יודע כמה אנשים עושים פדיוני נפש? איזה פדיון איזה נפש? אתה ממת אומר, חגור מלא של אייפונים. זה, ראית מורבי היום קבל, יש לו אייפון? ראית הרב בניי יש לו אייפון? ראית הרב בצרי יש לו אייפון? ראית את הרב קניאסקי יש לו אייפון? מאיפה נהיה כל הדברים האלה? מה יש לך משרד שיש שם נט פרי, מביאים, מישהי מתקשרת, אין תמונות, בתוך בית מדרש, עם מכשירים, אני בכוונה, אני מסתיר לכם את זה, שלא רוצה להגיד לכם מי זה, שלא תיבעלו, בן אדם הזה, הוא מוכר בציבור מאוד, הוא מוכר בציבור, הוא יושב בתוך בית מדרש עם אייפונים, מה זה הדברים האלה? הוא הכניס את כל האברכים, כל המשפחה שלו בתוך זה, מה זה הדברים האלה? אבי אבות הטומאה, איך אפשר להיות רב עם הדבר הזה? איך? מי התיר את הדברים האלה? גם מישהו התיר לך, הרב קרליץ הוא היחיד שהתיר, אמר אסור להוציא את זה ברבים. הייתי בחתונה, מורה הוראות, תופסים את האייפון ככה בחתונה, כולם הולכים כאן עם פרקים ארוכים ואייפונים. מה זה הדברים האלה? מאיפה הזאת הזאת? למה אני לא רואה את הרב משה צדקה עושה ככה? למה לא ראיתי את רבותיי עושים ככה? לא ראיתי אף רב שהולך ככה. רבותיי, מכשירים האלה, זה אבי אבות הטומאה. אבי אבות הטומאה, אשריהם
התרחק, התרחק מהדבר הזה. מי שכבר יש לו, הוא כבר הוא רואה, שם גם לא אני אומר, לכולם תדעו, זה דבר שצריך להיזהר ממנו. זה הרס טובים ורעים, הפיל אנשים, הפיל אדמו"רים, ראשי ישיבות, לא השאיר לאף אחד פינה וזווית. היינו בוועדות של תקשורת, הרב ירחי בזמנו הלך לרב עובדיה, אמר לו בוא תתיר אינטרנט מסונן. אמר לו הרב עובדיה, הרב ירחי, אין היתר לזה בעולם, אין היתר למכשיר הזה, בעולם אין לו היתר. אמר לו הרב, בוא נציל את הציבור, אין כזה דבר, אנשים ייקחו את זה הרב. אומר, הם ייקחו, אבל אין היתר. ידוע, הרב עובדיה לא נתן לזה היתר. הלכו לרב שטיידמן, אתה תקים בדין. אומר, אני אקים בדין, חסיד השני גם אקים בדין. הוא גם יקים בדין. אני יודע מי זה הבדין שלי. אני לא מתיר את זה. הרב שטיידמן לא התיר. שום מוגן. אף רב לא התיר את זה. הרב שלום כהן לא התיר את זה. אף רב, שלא יספרו לכם סיפורים. הרב אוזנר לא התיר את זה. אין גדול עולם אחד חוץ מהרב קרליץ וחזרו בהם. אין כזה דבר. רבותיי, זה אבי אבות התומה, כל אחד צריך לדעת, יש לך צריך את זה לעבודה, היית בעבודה, אחרי זה שים את זה בבלוע ותלך, זהו נגמר. עשו, צריך להיזהר בזה, מודע מה אני צועק על זה. הולכים לסגור קווי תוכן. שרבה אנשים, עכשיו ירצו לשמוע תורה, הכניסו להם כל מיני מיילים, כל מיני דברים, רבותיי, תורה, לא שומעים ככה, איך יהיה, אני לא יודע איך יהיה. אבל עשו, צריך מאוד להיזהר, הפצת תורה, עוד פעם, מי ששאל רב, אני לא מתווכח. אם הרב שלך אמר שכן, אז זה הרב שלך. אבל לקנות לכתחילה מכשיר בשביל לראות שיעורי תורה, להיכנס למדיה, רבותיי, אני לא יכול להגיד, אבל זה דבר נורא והיום. אי אפשר לחזור בתשובה לגמרי מי שיש לו את המכשיר הזה. אי אפשר לחזור בתשובה. הרב בידרמן מספר שהיה חסיד שהדופק הלך לבן שלו. והוא עמד לפני הקדוש ברוך הוא, אמר לו, ברור עולם, אף אחד לא יודע שאני בתוך הטאבלט. יש לי טאבלט בחדרי חדרים. ברור עולם, תקח את זה כפרה לילד שלי. אומר רבי דרמן, רבותיי, הבחור הזה חזר לבן שלו הדופק. מי שיודע, ילד שהולך לו הדופק בבית הנימו זה לא חוזר. חזר לו הדופק. לא היה בכנס 1,000 איש בקריית ספר, נגד המדיה. 1,000 אברכים. אני הייתי, רבותיי, בישיבה, 700-800 בחורים אצל המשגיח. שעה ישבתי אצלו, התחיל לבכות לי. אומר לי, פה כולל קרוב ל-100 אברכים. האברך הכי טוב נהיה חילוני, הכי טוב. אמר, אתה יודע איך? ממחשב לדברי תורה, אז הוא הכניס אינטרנט, שדרך האינטרנט יוכל לראות בהרבה הרבה אתרים תורה. הוא נהיה חילוני גמור. אומר, האברך הכי טוב פה, אני לא אומר לכם את הישיבה שלא תיבעלו. הוא אומר לי, הבחור הכי טוב בישיבה של 700 בחורים, נהיה חילוני. אתה יודע איך, הרב? ממכשיר. בחור הכי טוב בישיבה. הוא בכה לי שעה, איך יכול להיות דבר כזה? אנשים לא יודעים מה זה המכשירים האלה. יכול לפחות תתבייש, תכניס את זה בתוך הכיס שלך, תראה את זה ברבים. תתבייש, מי שצריך. גם מי שיש לו, שים את זה ברכב שלך. לא לך אני אשים את זה, בשירותים. לא סתם אני אומר לכם. אני עברתי על בשרי דברים קשים בדברים האלה. ראיתי תלמידים שלי שנשרפו מול העיניים במכשירים. ששנתיים, שלוש לקח להחזיר אותם בתשובה. ברגע אחד, עד היום חילונים גמורים, עוברים על כל הקריטות ומיטות בדין, עוברים, הוא אומר לי, הרב, תוציא אותי, אי אפשר להוציא אותו. הוא עבר על אשת איש, עברו על הכל, בחורים. איך? ממכשיר. לכן, צריך מאוד להיזהר. מאוד מאוד. פעם, אני לא צוחק, תדעו על אף אדם. אף אדם בעולם, אם אני אראה מישהו עם מכשיר, אני לא אצחק עליו. למה אין לי את הניסיון הזה? אין לי את הניסיון. לא צוחק על אף אחד. אני אראה אותו, אני אתפלל עליו. אני אברך אותו שיזכה להתגבר. אבל כל אחד, חברים, לשים לב. שימו לב. אני, יש לי בחור בישיבה, אין, יש לו בעיה בריאותית, אף אחד לא מתחתן אותו. מי ששומע את זה אומר, תיקח מני 1,000 מטר. והוא היה לו את האינסטנגרם, ערב פסח התקשרתי לו, אמרתי, אני רוצה קורבן פסח. אמר לי, מה זה קורבן פסח? תשרוף לי, תוריד לי את האינסטנגרם. הרב, לא, אמרתי, עכשיו אתה תלמיד שלי? אני הרב, מה שאתה אומר, אני, אז עכשיו תוריד לי את זה. רבותיי, הוא בא אחרי פסח, הרב, יש לי כמה שעות ללמוד תורה. הייתי מגיע לבית עד שעות מאוחרות של הלילה. עכשיו אני מתחיל, רבותיי, עושה סינונים, סינונים, סינונים. אחר כך היה הקורונה, ביזו אותו ברבים, הוא שתק, תוך שבוע הוא מצא אישה. תוך שבוע. עכשיו, בחינה בריאותית לא שייך שלו ילדים. לא שייך שלו ילדים. זה היה אחד הסיבות שלא רצו אותו. ואני לא רוצה להגיד, עוד נשמע תכף בקרוב גם בשורות טובות. למה? הוא קיבל עליו. זה קורבן. אנשים לא מבינים מה אני מדבר.
זה קורבן, זה קשה מאוד. מי שיש לו את זה, אני לא צוחק עליו. זה קורבן, כל אחד שיבין. אבל העיקר, תדעו, זה עוד יותר, שכל אחד ייזהר ממחלוקת, גם שעושים את זה בנחת, כל אישה ששומעת אותי, תתכבד את בעלה, ומבקש ממנה להוציא, תוציא. בעל, אישה שמבקש מבעלה, הוא שומע אותי, תוציא. היה במקובלים, שהיה אסון מירון, אז הרב בניהו חזר ממירון. היה קצת שבור אחרי שהוא ראה, הרב בניהו היה שם. אז הרב בניהו מאוד כאב, לא, הוא לא מראה, אבל הוא אדם מאוד רגיש, מאוד רגיש. ובשבת הוא אסף את כל המקובלים. מה זה מקובלים? זה הרב הוא עצמו, הוא הרב היום. המורבי כבר קשה לו לבוא. אמר, כולכם תשבו, מהר תעלה, תגיד לנו למה השם עשה לנו ומה השם רוצה. אמרתי, הרב הוא הרב ואנחנו התלמידים שהרב יעלה. מהר, אתה עולה. בקיצור, דיברתי שאחד הסיבות שקרה לנו את האסון, זה המכשירים. גם אתה מגיע למירון, אל תיעס פנים ותוציא את המכשיר ותצלם. ואתה נכנס לברית, אליהו הנביא בא, אל תוציא את המכשיר ממולו. אליהו הנביא הוא קנו, קינתי להשם, לא סובל אנשים כאלה, אתה לא מבין. אני לא נותן לאחד לעשות ברכות אצלי בחופה ברגע שהוא מחזיק מכשיר. גם אם הוא רב עיר, אני מברך את כל הברכות. למה זה ספק? ברכות. אני מפחד מזה. אני מבקש סליחה, גם מרבנים גדולים, אני עושה את כל הברכות. אם אני רואה שאני מישהו ייפגע, אני עושה את הכל ונגמר. אני מבקש מחילה מהחטא, אני עושה את כל הברכות. מה, אני אכבד אותו ואותו אני לא אכבד? לא. אני מברך את הכל. אצלי חזן שיש לו מכשיר, שיהיה תורם הכי גדול, הוא לא עולה. למה? זה בעיה. לא רוצה לקחת אחריות. זה לא פשוט הדבר הזה, רבותיי. זה לא פשוט. זה ניסיון קשה עוד פעם, אני מבין. ואנשים שעשו את זה, אנשים שהתגברו. תדעו לכם, אדם שהוא מתגבר, אישה. ואז דיברתי במקובלים על המכשירים. גמרתי את הדרשה, יש אחד, תלמיד של הרב שרעבי, כמעט 40 שנה הוא יושב על ידי. לקח אותי בצד. אומר לי, מאיר, אתה מכיר אותי, יש לי ילדים כבר כולם בנישואין. אתה יודע שאין לי אישה? אחרי חצי שעה אומר לי בצד, אין לי אישה. אמרתי לו, מה קרה? אשתך, אישה, כולם מכירים אותה במקובלים, אישה צדקת. הוא אומר, אין, היא נכנסה למדיה, היא בתוך המדיה. כלום. אז אנחנו חיים ביחד, אבל לא בבית. בתו בית, אבל לא באותו בית. באף אחד לא מאמין שזה שיושב שם את המילים שהוא אומר. הוא אומר, כמה אתה צודק. הלוואי שישמעו את זה אנשים. זה התגברות, רבותיי. אשרי מי שישמע לי והתגבר. כמה השכר שלו גדול. כמה אי אפשר להפגע, רבותיי, אותו דבר מחלוקת בתוך בית. אמרו לי, יש בתים, חס וחלילה, אנשים פעמים בני תורה שלנו. הוא מקפיד על אשתו, הוא נכנס בשבת, הוא לא אומר לשבת שלום. אז מה יש אתם רבים? מה? תגיד שבת שלום, מה קרה? דבר יפה לאשתך, אז מה יש אם היא פגעה בך? מה קרה? תוריד את הראש שלך. תגיד שלום יפה, תגידי שלום יפה, בעלך פגע בך. מה זה מחלוקת? כמה מחלוקת? היא נוראה, נוראה, כמה שווה היא השלום. הרב שבט הלוי, הרב אוזנר באיזה גיל נפטר? 103. שאלו אותו פעם, רבנו, במה ארכת הימים? רבנו, במה? אמר להם, ימי לא התערבתי במחלוקת. הוא היה בכל הקיצ'קה של הקיצ'קה של בני ברק. מימי לא התערבתי, ראיתי מחלוקת, ברחתי. מי השבט הלוי? יש אצלנו בשכונה במקור ברוך אחד, בעל בית שלא רואים אותו בשיעורי תורה. שבא. תפילה, עבודה, מצאת החמה, צאת הנשמה. הוא רק עבודה. אבל הוא מתפלל, הולך בצידי הרחובות והולך. כל הבנים שלו סיירת מטכ"ל. בחינה רוחנית, אחד אחד. רבנים, צדיקים, כל הנכדים שלו סיירת מטכ"ל. אין פרץ ואין יוצאת ואין צבחה ברחובותינו. תפס אותו אז פנים, אומר לו, רבנו למדנו, איך זכית? אתה בהחלט לא בתורה. איך זכית שהילדים שלך? אתה גם לא יודע מה זה גמרא. הילדים שלו גאונים. מי שבעים בישיבות, תלמידי חכמים, איך זכית? הוא אומר, אני לא כלום, אשתי צנועה וצדק, כולם מכירים אותה מקור ברוך, אישה מאוד צנועה. אמרו לו, יש הרבה צנועות שלא זכו לילדים טובים. רבותיי, הוא זרק טיל, הוא אמר להם, כל ימי ברחתי במחלוקת. היה מריבות בבניין, אני משלם. אין, בבניין שלו לא רוצים לשטוף, אין ועד, לא רוצים לשלם. הוא שוטף את המדרגות. לא רוצים שיהיה חשמל. הוא מהבית שלו מוציא חוט עם מנורה שיהיה במדרגות. כל ימי ברחתי ממחלוקת. אבל מה הוא קיבל? כל בנייך לימודי השם ורב שלום בנייך. יש איזה אחת, צדקת גדולה, שהתחתנה, קרובה של מורבי, והתחתנה עם בן תירה, מה שנקרא, מישיבשים. דובר על לפני 50 שנה, סיפור.
והבוקר טוב של השבע ברכות היה הרב יתרו, זה היה סתירת לחם. זה היה מזל טוב שבעלה נתן לה. היא, לפני 50 שנה, זה לא היה כמו היום, בני תורה של היום ועוד 55, היא השתרה הלכה למשטרה. קראו לו, זה חד פעמי, אין לו תיקים, נו שחררו אותו אחרי סתירה פעם ראשונה. אבל היא אמרה שהיא לא חוזרת לבית. עכשיו היא משפחה של אבא שלי. אבא שלי אמר, יש את הרב שרעבי. את לא קובעת. מה שמורנו ורבנו יגיד לך את עושה. מורבי הכניס אותה לרב שרעבי וסיפר לו, מורי ורבי הרב שרעבי, הבחורה הזו מבית יעקב, הבוקר טוב שלה, המזל טוב בשבע ברכות זה סתירת לחי. היא לא רוצה לחזור לבית. הרב שרעבי אמר, עושה שלום במרומיו, הוא ורחמיו יעשה שלום, אומר לה, תחזרי, תכבדי אותו. תכבדי אותו, נתן לה סתירה, תכבדי אותו. ואני מבטיח לך, נחת מילדים עד בלידיים. רבותיי, קרוב ל-15 ילדים נולדו לה, וכולם סיירת מטכ"ל. אחד, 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 הם היום בכל הארץ. יש לה למעלה מ-100 נכדים ונכדות. למה? הורידה את הראש לפני הרב שרעבי, אמרה הרב אמר, אני מקבלת. שלום. מה זה שלום? ויתור, חטפה, בוקר טוב שלה בשבע ברכות, סתירה מצלצלת. מי מוכנה דבר כזה? תראו מה זה. לפני 30 שנה הייתי במקובלים. פעלתי שם בנץ, היו כל הלחצות התחיל. אני שומע שלושה מקובלים יושבים שם, מקפלים את התפילין, זה היה בחדר של אחי. מה קרה? יש שכונה ברמות, כל בוקר טוב זה מוות הריסה לגויים. כל בוקר טוב. והוא אחד היה רופא שם גם ברמות, וכולם באים, מה קרה? יום ראשון בוקר טוב לגויים מוות הריסה. וכולם שומרי תורה ומצוות שם. במי פוגע? רק בדתיים שם. רק בהם. הוא הלך ישר לרב צדקה. הוא הלך לרב אלישיב. וואו, זה שבמקובלים. הלך לשלושה, הרב אוירבך, כולם, הרב כדורי, כולם אמרו לו אותו נביאות. יש ריב בשכונה. מה הריב? היה שטיבל. לשטיבל היה מקווה. למי שייך המקווה? על זה רבו. החסידות המוע הזאת אומרת שלי, הליטאים אומרים שלי, הספרדים אומרים שלי. תלית שכולה, זה אומר כולה שלי, זה אומר כולה שלי. אמר לו הרב כדורי, הרב צדקה, תעמוד בשטיבל ותגיד להם שמתים כל יום ילד בגלל מריבה, לקרוא שתי הלכות, משהו של שמירת הלשון. והוא יושב על ידי במקובלים, אומר לי, מהבוקר שהתחלנו שתי הלכות, הפסיקו למות. יודעים למה מתו ילדים? מחלוקת. כתוב, זה פרשת קורח. הנה, על מה הם רבו? על מקווה. זה אומר, אני התרמתי, זה אומר, אני התרמתי. הוא אומר, לא, אני הבאתי את הקבלן. כל אחד אמר, הם רבו כביכול לשם שמיים. תראו, היום ראיתי דבר מפחיד. הוא אומר, כל העוזר במחלוקת, תראו משפט, משהו מפחיד, אפשר להוציא את זה מהפה. תראו מה זה משפט, הרב עבדי. אני ראיתי היום שלמדתי את זה. הקדוש ברוך הוא, תראו מה אומר על הגוי הזה. מאבד זכרו. ראית מה אומר? אומר, אם יש מחלוקת בתוך בית הכנסת אחד, אומר, כן, למה אתה שותק לו? אני הייתי מראה לו, אני זה, את תשתוק לו, את ותר לו. יש ריב בתוך בית, אישה אומרת לך, ברתה, את תשתקי לו. תקחי אותו לפה, תקחי אותו לבית סוהר, תראי לו, תחיל אותי. הוא אומר, אני במקומך הייתי בורח מהבית, לא הייתי נותן לה כסף, הייתי מייבש אותה. הוא אומר, כל המחזיק במחלוקת, לא כתוב שהוא מת, לא, מת, ודאי. מאבד זכרו, לא ישר מנו זכר. מה קרה? עושה מחלוקת. מה זה? בסלבות קיים מחלוקת לפני השואה, שהלך להם הרב פינקל לאיזו ישיבה שהיה מחלוקת. אצלנו בישיבה היה מחלוקת, וכל התלמידי חכמים שהיו במחלוקת מתו במיטה משונה. מי שרוצה צרות יחזיק במחלוקת, ומי שישתוק ויש מחלוקת והוא ילך. היום מתקשר אליי מישהו, אומר לי, הרב, יש לי איסורים קשים. אמרת לו, כל יום אתה שמבזים אותך, אתה יום כיפור. אני למדתי במקום שחמש שנים היה לי ביזיונות. איך הייתי מחזיק מעמד? הייתי אומר לעצמי, כל יום יש לך יום כיפור. כל יום יש לך יום כיפור, הם מסכנים. מורבי אמר לה, ותברך אותה, מה תקלל אותו? כל יום יום כיפור. מי שמעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו, כל פשעיו. רש"י כותב, אין מידת הדין מדקדקת על אחריו. מנחת ועוזבת אותו. מה זה? תראו את הרב חפץ חיים, היה לו מחלוקת בישיבה. הוא עלה לישיבה,
התחיל לבכות. אמר להם, תדעו, אני מוכן לסגור 70 ישיבות, רק שלא יהיה מחלוקת. כך הוא אמר להם. מוכן לסגור 70 ישיבות, ולא שווה לישיבה שיש בה מחלוקת. המשפט אומר לכם, אומר להם החפץ חיים, תדעו לכם, מי שנמצא פה בחורי ישיבה, שמחזיקים במחלוקת, תשמעו את המילים של חפץ חיים, אין לו חלק לעולם הבא. כך הוא צעק בבית מדרש, 200-300 בחורים. אתם רבים פה? מי שפה שייך למחלוקת? ומי היה שם? רבי ירוחם ממיר. רבו איתו, במשגיח. וקרא רבי, הרב חפץ חיים בשושו לרבי ירוחם, אמר לו, בוא. אמר לו, תעשה לי טובה, תעבור מהישיבה. תמחה לי, בקש לך מחילה. תסלח, תלך מפה. תסלח לי. איפה הלך רבי ירוחם? למיר. איזה ישיבה יחידה ניצלה בשואה, רבותיי? שלמה, מיר. אתם יודעים למה? למה הרבי ירוחם ממיר, שהיה מחלוקת באירופה, הוא היחיד שהוא ברח. אתם יודעים מה אמר החזון איש, למה הייתה שואה לגויים? ודאי דיבורים בית הכנסת, השם מחזיר אותי בתשובה. אומר מחלוקת. בעבור המחלוקת, אומר איך מת, נשרפו ילדים. אומר לא ראית אצל קורח מתו ילדים? אומר אין, מחלוקת, לא רואים כלום. מי שרוצה רבותיי, ילדים, בנים, בנות, נחת, בריאות, יברח מחלוקת. ואם אשתך מבזה אותך? ואם בעלך מבזה אותך? זה שווה מיליארדים. תקבלי את זה באהבה, תקבל את זה באהבה. זה קשה מה שאני אומר. אבל תדעו, אם מישהו מבזה אותך בתוך הבית, זה זכות שאין כמוה בעולם. יש שהייתה לוויה לפני 10 שנים, שתי מקובלים צעירים נפטרו, וברוך הבא מורנו ורבנו, והייתה לוויה, וכולם שאלו, אמרו, איך, הנה אני מסיים, איך מתו ככה? אמר לי אחד הרבנים, אז התחלתי את השיעורים במוסיוף, אז הוא אמר לי, תגיד, מה זה מחלוקת? הם אמרו, הוא אומר שהם התפללו בזה בית הכנסת, שתי הרבנים האלה, והיה עלייה אחת, והם רבו מי יעלה בעלייה. והאחד היה לו יורצייט, הוא היה חייב את העלייה. אז הוא ביקש את העלייה, הוא ביקש. אז החבר שלו אמר לו, אתה לא תקבל. אז הוא אמר לו, תראה, אתה לא תשלים שנתך. אז החבר שלו אמר, גם אתה לא תשלים שנתך. רבותיי, אותו שבוע, שבועיים, שתי לוויות. ממה ממריבה? ממה זה שלום? מה זה אחדות? שמזכנו. תודה רבה למורנו ורבנו. שמשמח את הרב, דיברנו היום שהולכים לבטל את כל קווי התוכן, ואנשים עכשיו כולם קונים, הולכים קונים אייפונים, שאלה עם שיעורי תורה, מיילים, יבינו, זה לצאת, השם מרחם לתוך פחד יותר גרוע, צריך לברוח מכל המדיה, שיעורי תורה, תיזהר, שמור על עצמך. ברוך הבא, מורה.